גדולה מאוד, ואהובה מצד אחד על צעירים סקנים, מצד שני יש את הקהל הוותיק של זקנים יום תיכוניים, בפאבים כיום בארץ מתחרה בעיקר בבירות זולות, במיוחד בגולדסטאר, שכאילו הקהל שפונים עליהם זה או בירה זולה או ארק. זאת אומרת, זה המשקעות שלא מחויבים לשום תדמית כאילו מתוחכמת, אלא פשוט כמה של לצרוך אלכוהול בזול. כמה שקעות בזול. יש צריכה של בקבוקי ערק גם עם הקולות, שאנשים פשוט קונים הביתה, וזה המשקע שהם שותים די פעם בבית, משום מה. מה שהפרסום הולך לעשות, זאת אומרת, זה לא לבחור חברה שמייצרת ארק מבחינה ספציפית, אלא לעשות פרסומת לארק באופן כללי, שבהנחה שכל החברות יתרוויחו מזה באיזושהי מידה. המטרה של זה למתג את הארק מחדש, זאת אומרת, וליצור כמה תדמיות חדשות ועדכניות ששומרות על התכונות החיוביות שיש לארק כבר היום, שזה מחיר נמוך, ישראליות, ים תיכוניות, מפוספסות, גם כן משפחתיות, יש כאלה שזה איזשהו משקיע אצלם ביום שישי בארוחת ערב, וגם תכונות שהן כביכול מרפאות ומחטאות. אז שלושה קהלי יד שאני מדבר עליהם, זה אחד זה הצעירים, שזה כל מיני סטודנטים, צעירים לפני צבא, כל מיני סטלנים כביכול, שאחד מהדרכים של לפנות אליהם זה פרסום על גבי ניירות גלגול, יש את העטיפת קרטון שעליהם יש פרסומת הארק, או לעשות במבים בפיצוציות שהם יהיו בצורה של בקבוק הארק. מכירים של מאפרות, מאפרות, כלים לסיסה, כל כאילו להכין את החומר. כל המטרה זה לחבר בין תרבות הסמים הקלים לארק, זאת אומרת, מישהו שהשם שם בבית, הוא יודע שהמשקה שלו, שזה המשקה שלו, זאת אומרת, זה גם יהיה טרנדי, זאת אומרת, אתה מעשן סמים, אתה גם שותה ארק. I wanna have your babies. עוד דבר זה למכור סטים של שתי כוסות, כי ארק בעצם, יש כאלה של ארק ולהוסיף מים, זאת אומרת, ברגע שלך כוסות ייעודיות לזה, הן מעוצבות בצורה מסוימת, עם כיתוב לארק, מה שקורה, אז תגביר את הצריכה של הארק. ועוד סתם כמה דברים קטנים זה נגיד לחלק עם דוגמאות של ארק עם התווי כביסה, כי זה ממש מסריח הרי, ואף אחד לא יצרח, אז זה שם את האתר וישתה. או לחלק בחופי הים שלוקים כאלה של ארק, בסקיות פלסטיק, פשוט שלוקים כאלה של ארק קרים, לחלק בחינם בחורות נאות ונותנות לך, אתה משתכר, הולך לשחות וטובה. הקהל יעד השני זה צרכנים של מוצרי בריאות, ופה בעצם לעשות איזשהו טייק אוף על פרסומות למוצרי בריאות, שאנשים מלבושים בלבן, רצים ונהנים, ואז כאילו מישהו קורא אותו לבטן, הוא שותה ארק, ואז יש גרף של pH נגיד בבטן שיורד, סתם מנפיצי משהו, ואז כאילו ארק משקה בריאות. והדבר השלישי זה להפוך את זה למשקה כמו ש... תמר אמרה, משקה לנשים, זאת אומרת, משקה לנשים חזקות, בעצם לקחת את ה... לנחץ את ה... זה מפריע לשושים. לנחץ את המשקה שזה שהוא מאוד גברי ומאוד מחוספס ומאוד ים תיכוני, ולהעביר אותו בעצם, נשים לוקחות את זה מהגברים, ואז מה שקורה, נגיד, אפשר לעשות ספוט של 30 שניות, שתי בנות יושבות בבר, נראות טוב, ואז עובר מאחורי איזה בחור חתיך, ואז מסתכלות עליו, ואחת אומרת לשנייה, אניס. איזה עם רייפאבר. ואז אני עושה גם ממש קשר, אפילו להשתמש בזה גם. וכמו שאלדד אמר, שנגיד ברמן באופן טבעי מגיש גולדסטאר לגבר ואיזה ארק קטנים לאישה, ואז פשוט להחליף את זה, זאת אומרת להראות את האפשרות הזאת שאנשים משתלטות על המותג הזה. תודה רבה.